בוקר טוב לכולם. בפרשת מסה אנחנו קוראים על העניין של איסור חנופה. התורה אומרת שבקשר לערי מקלט, שזה מיועד לאנשים שרצחו בשוגג, שאם אדם שרצח במזיד הוא בורח לעיר מקלט, אז צריכים להוציא אותו משם ולשפוט אותו ולהמית אותו, ושלא ישתמש לעיר מקלט כדי לחפות על העבירה במזיד שהוא עשה. והתורה אז אומרת את הפסוק שלא תחניפו את הארץ. מהלשון הזה לא תחניפו את הארץ, הגמרא לומדת, הספרי גם כן לומד, שיש איסור של חנופה לבני אדם. ויש שני איסורים, או שני מרכיבים לעניין הזה של איסור חנופה. האחד זה, בואו נקרא לזה בין אדם לחברו, או בין אדם לעצמו, ואחד לבין אדם למקום. העניין של בין אדם לעצמו, האיסור של חנופה זה לא להיות אחד בפה ואחד בלב. בין אדם מחליף לשני, אז יש כאן בעיה מוסרית. עכשיו זה כי הבן אדם הוא לא טוב, והאדם מחליף לו, והוא נותן לו הרגשה שאילו הוא בסדר והוא לא בסדר. שכאילו אדם לא אוהב אותו כל כך. זה בעיה של הלכות דעות. אבל יש בעיה גם כן של בעיה דתית, וזה כשאדם מחניף לשני, לרשע, זה מה שהגמרא קוראת לזה, מחזיק ידי עבירה, ומחליש את הטוב בעולם. אז יש כאן לא רק עניין של בן אדם לעצמו, שהוא לא אמין, אלא יש כאן בעיה שהוא עושה, שהוא נגד האמת. התורה אומרת א', והבן אדם הרשע עושה ההפך, ובמקום להגיד שהתורה זה אמת והאדם הוא רשע, אז אומרים את ההפך, מחניפים לבן אדם. אז מה זה עושה? זה עושה כאילו התורה היא לא אמיתית, אלא מה אמיתי? מה שהבן אדם הרשע עשה. זה הבעיה השנייה, ועל זה רבינו יונה אומר שלפעמים אדם אמר צריך למסור נפש כדי לא לעוות את התורה. אם בן אדם חושב שהתורה אומרת עליו, ועכשיו הוא צריך לומר את זה בפומבי, אבל הוא מפחד, הוא מתבייש, הוא חושב איך אני יכול לומר את זה, זה הנוצרים לא יאהבו את זה, החילונים לא יאהבו את זה, וכך וכך, וכל מיני דברים כאלה. אבל אז אם הוא הולך עכשיו והוא מחניף, הוא אומר את זה לא בדיוק כמו שהוא, אז הוא מעוות את התורה, הוא כופר במה שתורה כמו שאומר, וזה הבעיה השנייה. ועל זה לפעמים, בגלל שזה קשור לעניין של כפירה בתורה, אז לכן יש עניין, רבנו יונה אומר, לפעמים של ירג ועל יעבור. השאלה הזאת באמת היה יותר למעשה בזמן הביניים וכל זה, כאשר היה צנזורה על התורה, על התלמוד, ואז היה באמת שאלה האם לצנזר, או להגיד כל מיני ביטויים שזה לא יפגע באוכלוסייה הנוצרית, הגויית, או לשמור על הטקסט כמו שנמצא בתלמוד. אבל זה העיקר. מה העניין של, אבל מה פשט בפסוקים? בסדר, אנחנו לומדים מהמילה חניפה, אבל הפשט של הפסוקים כתוב לא תחניף את הארץ. איך אפשר להחניף את הארץ? אפשר להחניף פני אדם, שהם רשעים, ולהגיד שהם לא, שהם צדיקים. אבל איך אפשר להחניף את הארץ? אז רב שמשון רפאל הירש אומר שזה הפשט הוא ככה, שזה מידה כנגד מידה. בן אדם שלא עושה, שיש כאן שפיכת דמים במזיד, והבית דין לא הורגת את הרוצח, אלא נותנת לו ללכת לברוח לעיר מקלט. אז היא החניפה לרוצח, אמרה שמה שאתה עשית זה לא כל כך גרוע, זה היה בשוגג, באמת זה היה במזיד. אז התורה אומרת, אם אתם עושים ככה, זה יגרום גלות מישראל. איך? זה יבוא בשני שלבים, מידה כנגד מידה. הארץ שקיבלה את הדם של החף מפשע, שהנקי, זה יהפך שהארץ גם כן יחניף. זאת אומרת, הארץ, כמו שאתם עשיתם,
אתם עשיתם שהרשע, אתם עשיתם אותו צדיק. אותו דבר, הארץ היא תראה מפינת חיצונית, כאילו היא פוריה, היא טובה, אבל בגלל שקיבלה דם של הנקי מפשע, החף מפשע, הארץ תהפך להיות ארץ שלא נותנת את יבולה. זאת אומרת, מבחוץ היא תראה פוריה, אבל למעשה, הבפנים, היא לא תיתן את הפוריות שלה, כמו שאתם לא עשיתם. אתם, היה פער בין החיצוניות ומה שבפנים. אותו דבר, זה יהפך שהארץ בחוץ תראה טובה, אבל היא לא תיתן את הפירות שלה, ואז מכיוון שיהיה רעבון, יבוא גם כן השלב השני, שעכשיו אתם תצא לגלות. וזה צריכים לומר על גם כן מה שקורה בארץ, על במקרו, לא רק במיקרו, שהשופטים המעבדים את כל העניינים של הם חנופה, מחניפים את הארץ. יש הרבה דם של אנשים נקיים, חפים מפשע, שנהרגים, והמערכת המשפט, לא כולם, אבל יש שופטים מעוותים שכל הזמן הם מגינים על הטרוריסטים ונותנים להם תנאים תנובים, וזה ממש חנופה, וכל מיני צטטיקת מעוותים ומעוותות של השופטים ההם, אומרים, אבל בסדר, למה צריכים להרתיע את הטרוריסטים הבאים שיהרגו מישהו? הרי למה צריכים להרוס את הבית? מה חף בפשע המשפחה שלא ידע, ישנה, וכל מיני דברים של מעוותים כאלה. זה כמובן, זה מה שהגמרא אומר, התורה אומרת, שיש כל מיני חשבונות, כן, של פחד ושל ממש כמו שפנים, כל מיני דברים כאלה שמה אנשים יחשבו בחוץ, ואיך אנחנו נראים, אנחנו נראים ברברים, וכל מיני חשבונות כאלה מובטים, שבעצם זה רק מחפה ונותנת לטרוריסטים שיהיה להם תאים מצוינים, כאשר יש בן אדם שפשוט נהרג על שום דבר, רק שזה הוא יהודי וזה הארץ שלנו. אבל כן, זה מאוד מתאים למה שאנחנו, מה שאנחנו קוראים בשלושת השבועות, שזה אחד מן זה היה אחד מן החטאים של בית ראשון ושני, על הדם שנשפך ושל על הדיינים, כביכול השופטים, שתמיד עשו לפי הדין, לפי הספר, לא לפי כך, וחיפו על העבריינים. אז זה מה שאנחנו בתור אנשים פרטיים צריכים לומר את האמת ולא להחניף, אבל להיות אנשים שאמיתיים. שבת שלום לכולם.